אוקיי, אנחנו ממשיכים עם מבחן 2020 א' ליניארית 1, עכשיו עושים את שאלה 6. יש שתי סעיפים, סעיף א' אומר שיש לנו מרחב ליניארי V, יש לו ממד סופי מעל השדה F, ויש לנו העתקה ליניארית. עכשיו שימו לב בהעתקה ליניארית מה אנחנו רואים, שאנחנו עוברים ל-F, כלומר לשדה, כאשר השדה המימד שלו 1, ולכן מימד התמונה הוא לכל היותר 1, ואנחנו יוצאים מהמרחב הליניארי V. נתון לנו שיש וקטור בתוך V, נקרא לו V קטן, כך שהטרנספורמציה על V קטן הזאת היא לא 0. מה זה אומר לנו? שהתמונה מכילה לפחות וקטור 1 שהוא TV ואת הספן שלו, משמע שהמימד של התמונה הוא לכל הפחות 1, לכל הפחות, כן, לכל הפחות 1. מצד שני, הטווח שלנו המימד שלו 1, ולכן התמונה המימד שלו לכל היותר 1, לכן התמונה המימד של הגדול שווה מ-1, קטן שווה מ-1, לכן מימד התמונה 1. אנחנו צריכים להוכיח שמתקיים שהמרחב הליניארי V שווה לסכום ישר בין הספן של V לקרנל של T. אוקיי, אז נתחיל בלהראות, כדי, בסופו של דבר, כדי להראות את זה נראה ש-V שווה לספן V ועוד קרנל של T, ומצד שני, החיתוך ביניהם הוא 0, ומכך נסיק שהחיבור הזה הוא חיבור ישר. סכום ישר. אוקיי. קודם כל נראה שהחיתוך הוא מכיל רק את וקטור 0. בואו ניקח איזשהו וקטור בתוך החיתוך ונראה שהוא וקטור 0 בהכרח. אם ניקח איזשהו וקטור בחיתוך, אז הוא נמצא גם בתוך הספן V הזה וגם בתוך הקרנל. אם הוא בתוך הקרנל, אז משתמע שטרנספורמציה עליו תהיה שווה לוקטור 0. כן? כי כל וקטור בקרנל, הטרנספורמציה שולחת אותו ל-0 פר הגדרה. מצד שני, בגלל שהוא בספן של V, זאת אומרת שקיים איזשהו סקלה נקרא לו למדה, ככה ש-W שווה ללמדה V. נכון? זה מהגדרה שהוא ספן V. אוקיי, אז בואו ניקח את זה, ונעשה איזה טרנספורמציה על כל צד, אז T של W שווה ל-T של למדה V, ומתוך ליניאריות אפשר להוציא את למדה החוצה, ולקבל למדה T של V שווה לווקטור ה-0. למה זה שווה לווקטור ה-0? כי אנחנו יודעים ש-T של W מפה שווה לווקטור ה-0. כי W גם בקרנל. אוקיי? אבל מה אנחנו יודעים? שימו לב ש-T של V לא שווה 0. אז מה אנחנו מסיקים של זה? מזה? אנחנו יודעים שלמדה TV שווה 0, כן? כי TW שווה 0. T של V לא שווה 0, מכאן נובע שלמדה שווה 0. אבל מזה שלמדה שווה 0, ואנחנו יודעים ש-W שווה ללמדה V, אנחנו מסיקים שלמדה שווה 0, אז W בהכרח שווה ל-0. זאת אומרת שהנה לקחנו איזשהו וקטור בתוך החיתוך והגענו למסקנה שהוא בהכרח וקטור 0 ולכן החיתוך מכיל רק את וקטור 0. עכשיו נוכיח שהסכום בין ספן V לקרנל של T שווה ל-V ומכאן נוכיח שהחיתוך הוא 0 והסכום ו-V שווה לסכום שלהם ולכן זה סכום ישר. אוקיי, קודם כל ספן V וקרנל של T שניהם תת מרחבים בתוך V, ולכן הסכום שלהם מוכל איפשהו בתוך V. המימד של V שווה ל-N, אנחנו רוצים להראות שהמימד של ספן V ועוד קרנל של T שווה ל-V, מזה שהסכום שלהם מוכל ב-V, ונראה שהמימד שלהם שווה ל-V, נסיק שהם ממש שווים ל-V, כן? כי תת מרחב שיש לו אותו מימד כמו המרחב שהוא לא תת מרחב, אומר שהוא שווה לו. אז המימד של V שווה ל-N, המימד של ספן V שווה ל-1, ובואו נמצא את המימד של הקרנל. אז זוכרים שדיברנו על המימד של התמונה? אמרנו שהוא קטן שווה 1, כי אנחנו מגיעים לטווח שהוא מימד קטן שווה 1. מצד שני, יש בו לפחות וקטור 1, כי הוקטור הזה לא עובר ל-0, אז הוא איפשהו בתמונה. לכן המימד של התמונה הוא לכל הפחות 1, לכן המימד של התמונה הוא קטן שווה 1, גדול שווה 1, ולכן הוא 1. נעשה את משפט המימדים. דים של image t ועוד דים של קרנל של t שזה דים של v שזה n. נעביר אגפים ונמצא שהמימד של הקרנל של t שווה ל-n פחות המימד של התמונה שזה 1. כן, אז המימד של הקרנל של t הוא n פחות 1. אוקיי, אז מה מצאנו? שהמימד של הקרנל ואת המימד של ספן v מצאנו, ויצא לנו שבאמת הם שווים ל-n ועוד 1 ועוד 1, זה שווה באמת למימד של v, זה שווה ל-n, פלוס הם תת מרחבים, ולכן הסכום שלהם שווה ממש ל-V. עכשיו רק, כדי להיות יותר מדויקים, אנחנו חפשים את המימד של ספן של V ועוד קרנל של T, ולא את המימד של ספן של V ועוד המימד של הקרנל של T. אז אני
הייתי צריך להסיק את זה רק אחרי. יש משפט שאומר שמימד של שני מרחבים הוא מימד של המרחב הראשון ועוד המימד של המרחב השני, פחות החיתוך. אז לא מספיק מה שאמרתי פה, צריך להגיע למסקנה שהמימד הזה הוא באמת n. עכשיו, המימד הזה שווה 1, המימד הזה שווה n פחות 1, והראינו שמימד החיתוך הוא 0, ולכן אנחנו מקבלים שהמימד של זה שווה ל-n. ועכשיו אנחנו יכולים להסיק שהמימד שווה ל-n שווה למימד של v, זה מצד אחד. מצד שני, ספן v ועוד קנה של t מוכל ב-v, תת מרחב שיש לו עוד אותו מימד כמו המרחב עצמו, לכן נסיק שהוא ממש שווה ל-v. הראינו שספן v וקרנל של t ביחד שווים ל-v, והחיתוך ביניהם הוא 0, ולכן נסיק שזה סכום ישר. סעיף הבא בשאלה הזאת, בשאלה 6, יגיד לנו שיש לנו מרחב ליניארי v, ויש לנו 6 וקטורים, u1, u2, u3, v1, v2, v3, שהם וקטורים במרחב ליניארי v. עוד נתון לנו שכל ה-u'ים, u1 עד u3, הם איברים בספן של v1 ו-2 ו-3, כלומר כל u הוא צירוף ליניארי של v1 עד v3. בנוסף, אנחנו יודעים שהקבוצה הזאת a שאתם רואים עכשיו, a שווה u1 מינוס u, בקיצור, כל זה שהיא מורכבת מ-u'ים, כל וקטור בה הוא צירוף ליניארי של u'ים, היא בלתי תלויה ליניארית, זאת אומרת שכל וקטור בלתי תלויה ליניארית, זאת אומרת שיש פה 3 וקטורים בלתי תלויים ליניארית, ואנחנו צריכים למצוא את הממד של ספן של v1 ו-2 ו-3. אוקיי, אנחנו יודעים שהקבוצה הזאת היא צירוף ליניארי של u'ים, נכון? ולכן הספן של a, בגלל שכל איבר בקבוצה הזאת הוא צירוף ליניארי של u'ים, אפשר לומר שהספן של a מוכל בספן של u1, u2 ו-3. מצד שני, אנחנו יודעים שכל איבר u1, u2, u3 הוא איבר בספן של v1, כלומר הוא צירוף ליניארי של שלושת ה-v'ים האלה. ולכן, אנחנו יכולים לומר שהספן של u1, u2, u3, כל איבר בקבוצה הפורסת אפשר לראות כצירוף ליניארי של איברי v, ולכן הוא מוכל ב-v1, v2, v3. אם ככה, אז גם הממדים עובדים בצורה הזאת, הספן של a קטן שווה מהספן של u'ים, והקטן שווה מהספן של v'ים. עכשיו, אנחנו יודעים ש-a בלתי תלויה ליניארית והיא פורסת פר הגדרה את ספן של a, ולכן המימד של ספן של a הוא 3. אז קיבלנו פה מצד שמאל שזה גדול שווה מ-3. אוקיי, מצד שני, תסתכלו על הדים של ספן של v1 ו-2 ו-3, לא ייתכן שזה גדול מ-3, או יותר נכון זה קטן שווה 3, כי המימד של מרחב הוא קטן שווה למספר הוקטורים בכל קבוצה שפורסת את המרחב, ולכן המימד של ספן של v1 ו-2 ו-3 הוא בהכרח קטן שווה למספר הוקטורים בקבוצה הפורסת הזאת, קטן שווה 3. קיבלנו במשוואה הזאת שזה גדול שווה 3, קטן שווה 3. נסיק שכל מימד של מרחב פה הוא 3, ובפרט המימד של המרחב ספן של v1 ו2 ו3, הגענו לביטוי כזה, כן, שזה קטן שווה 3, גדול שווה 3, ולכן נסיק שהמימד של ספן של v1 ו2 ו3 שווה ממש ל-3, ובזה סיימנו את תרגיל 6. תודה רבה לכם, זה היה ליניארית 1, בלם 20א, מועד 85, שאלה 6. סעיף א' וסעיף ב'. אם יש לכם הערות, תיקונים או משהו כזה, בבקשה לכתוב, קרדיט לא לי. זה מבוסס על שאלה ממבחן של האוניברסיטה הפתוחה. תודה רבה לכם גם, וזה הכל.